אנחנו בעזרת השם יתברך ממשיכים היום דיני לבבות, דיני לב. האם מותר לאכול לב בזמננו? כבד, האם מותר לאכול בזמננו? אחרי שלמדנו צליה של הכבד בשבועות הקודמים, היום נלמד סתם ביתר, עצם הדין, האם אכילת כבד מותרת או אכילת כבד אסורה? לב, מוח, יש פה באריזה על דברים נוראים, על מי שאוכל לבבות. גם כל הדברים, נלמד, נפרק את הכל, נפרק את הכל לאט לאט, השם יתברך, נראה את זה, כל הנושאים הללו. מה? כן. הוא מתרפא מזה, חוץ מלבבות, חוץ ממוח, חוץ מכבד, כן? וזה ראשי תיבות מלך, מוח, לב, כבד, כן? נראה את זה בעזר האל יתברך, את הנושאים הללו, זה נושא מאוד מעניין. נושא מרתק ונושא מאוד מעניין. ושבוע הבא בנינדר אנחנו מתחילים הלכות תולעים. כל הנושאים הללו זה נושאים מאוד כבדים. נושאים מאוד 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 כבדים. שאדם צריך להיות בקי ולדעת את הדברים הללו. לכן, לפני שנתחיל את השיעור, נחזור ונאמר שאין לו הקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא דלת אמות של הלכה בלבד. שאדם בקי בהלכה. אדם יודע את ההלכה. מה מותר? ומה אסור? אשר ואשר יקרו, מלמד את בני ביתו, מה מותר ומה אסור. הלב, איך אנחנו מכשירים את הלב? איך אנחנו מכשירים את הלבבות לאכילה, לאכילה? המקור זה גמרא בחולין, בדף קופטט, עמוד א'. הגמרא אומרת לנו ככה, הכחל, מה זה הכחל? העיתין של הפרה, שממנו חולבים את החלב. אומרת הגמרא, קוראו מוציא את חלבו. עכשיו, ואחרי שקורע אותו, אז יהיה מותר לבשל, אותו. אני שואל את הגמרא, בכחל הזה, יש פה חלב, ואם אתה מבשל אותו ביחד, האם עובר על איסור בשר וחלב? אומרת הגמרא שלא. מדוע? אומרת הגמרא, כיוון שאין החלב שבתוך הכחל נחשב לחלב. זה הנושא של הכחל. הלב, אומרת הגמרא, תלוי. אם זה לב של בהמה, מה? כן. אבל היום לא עושים את זה. היום לא עושים את זה, לא נפקא מינה. בסדר, נכון הרב, אבל היום לא עושים את זה. עכשיו, לב. היום לא עושים את זה, עוד פעם, רבנו, היום לא מתשתים את זה, רק הגמרא אומרת, די. אומרת הגמרא, לב, כן? לב. הלב, אומרת הגמרא, הנידון הוא כזה, אם זה לב של בהמה, צריך לקרוע אותו שתי וערב, ואם לא קרעו, אומרת הגמרא, ויש בזה, כרת. אבל אם זה, לא לב של בהמה, אלא לב של עוף, אומרת הגמרא, עושה שתי וערב ומבשל אותו. אבל אם לא קרעו שתי וערב, אין בו חיוב כרת. אומרת הגמרא, מדוע? מה ההבדל בין לב של עוף לבין לב של בהמה? לב של בהמה יש בו הרבה דם. לכן צריך לעשות בו שתי וערב. לב של עוף, אומרת הגמרא, אין בו הרבה דם. לכן ממילא רק עושה בו שתי וערב ומבשל אותו. אם לא עשה שתי וערב, אין בו איסור כרת. אם נשים פה נקודה, רבותיי, נראה בעזר האל יתברך את ההבדל בין לב לבין כבד. כבד הוא כל כולו מהול דם. שם אמרנו שבכבד לא מועיל בישול, לא מועיל מליחה, אלא מה מועיל בכבד? רק צליה. כבד מועיל רק צליה. למה? כיוון שכל כולו הוא דם, לא בישול יועילו ולא מליחה יועילו. אבל בלב הוא לא כל כולו דם. מה? יש דם בתוכו, אבל לא כל כולו עצור דם. לכן ברגע שנעשה בלב שתי וערב ומולח אותו, ואחר כך יכול לבשל אותו, אומרת הגמרא, אין בזה בעיה, אין בזה בעיה בכלל. וכך כותב הרמב״ם, הלכות מאכלות אסורות, פרק ו', הלכה ו', הרמב״ם כותב מפורש, הלב בין לצלי, בין לגדרה, קוראו ומוציא אדמו, ואחר כך מולכו. ואם בשלו ולא קוראו, קוראו אחר שבשלו. במה דברים אמורים? בלב העוף. מכינה מכבודך שטרחת בשבילי. אוי, סליחה, אני ממש מתנצל. תאכל לי. ממש מכינה.
מכילה, מכילה, ממש מכילה. אומר הרמב״ם, רק שנייה נגיד את הרמב״ם, שנייה, שנייה, נראה את הרמב״ם. אומר הרמב״ם, באמת דברים אמורים בלב העוף, שאין בו כזית דם, אבל אם היה לב בהמה, חייב קרת, שהרי יש בו כזית מדם שבתוך הלב שחמים עליו קרת. וכך מרן פסק, בסימן עין ג', בסימן עין ב', בסעיף א', מרן כותב מפורש, הלב מתכווץ בו אדם בתוכו בשעת שחיטה, לפיכך צריך לקוראו קודם מליחה ולהוציא דמו ולמולכו אחר כך. כך כותב מרן השולחן ערוך. אלא מה? בא השח, אמרנו, שתי וערב, ואז מולח אותם, ואז יכול לבשל אותם. לא חייב לעשות להם צטייה. הרמ"א כותב שכל הלבבות מחמירים, כך כותב הרמ"א. הרמ"א כותב שכל הלבבות מחמירים בהם, במה עושים בהם? רק צטייה. לא בישול, לא שתי וערב, אלא שתי וערב ורק צטייה. כך כותב הרמ"א. לפי הרמ"א לא מבשלים את הלבבות. מדוע? מדוע הרמ"א כתב לנו שלא מבשלים את הלבבות? צריך לדעת כלל בדברי הרמ"א. סתם מה שפה כולם יודעים. מה הכלל בדברי הרמ"א? הרמ"א כל פעם שמביא הלכה, הוא כותב בסוגריים את המקור להלכה. כל הלכה שהרמ"א מביא, הוא מביא סוגריים. יש פעמים שהרמ"א מביא הלכה במקום מקור, מה הוא כותב על זה? דלת עין. מה זה דלת עין? דברי עצמו. אבל רוב המקומות שהרמ"א מביא לנו הלכה, הרמ"א כותב לנו את המקור. גם פה, שהרמ"א כתב שהלבבות לא מועיל להם בישול, אלא שתי וערב ורק צלייה, המקור של הרמ"א זה איסור ויתר. זה אחד מהראשונים, ואיסור ויתר. שם הוא כותב מפורש, שמה? בקצת, והרמ"א העתיק את הדין של האיסור ויתר בספרו של הרמ"א. עוד שנייה אחת. הרמ"א יש לו פירוש על השולחן ערוך על מרן. יש לו גם שו"ת הרמ"א, שזה נקרא שו"ת הרמ"א, רבנו משה איסרליש, ויש לו ספר על הלכות, על יורה דעה לרמ"א. קוראים לספר הזה תורת חטאת. זה ספר על כל יורה דעה. שם בתורת חטאת הרמ"א, שזה המקור של רבי משה איסרליש, הוא חיבר את הספר הזה, שם הוא מעתיק, הוא כותב, ומקצת מדינות אלו נוהגים שאין לבשל לב, אלא רק אחר צלייה, ואין לשנות במקום שנהגו להחמיר. מה הסברה? כותב הרמ"א, כיוון שיש חשש שאדם יטעה, לא יעשה שתי וערב בלבבות הללו, ומה יעשה? מיד יבשל אותם, ככה. יש חשש שאדם יטעה ולא יעשה שתי וערב בלבבות. לכן כותב הרמ"א, מה צריך לעשות? רק לעשות עליהם צטייה. האם אנחנו קיבלנו את החומרה הזאת של הרמ"א? או לא קיבלנו את החומרה הזאת של הרמ"א. בא פרי חדש ואומר שזהו מנהג שטות, כך הוא כותב על זה. הוא אומר, זה מנהג שטות ומנהג בורות. מנהג בורות, מה? איזה אדם יבוא לטעות, כך הוא כותב. אלא ודאי צריך לבטל את המנהג. גם הרב שלמה קלוגר וגם רבי עבדאללה סומך, סבכי צדק, רבו של הבן איש חי, גם הוא כותב מפורש, וכן מנהגנו פה בגדד, עיר הקודש. קורא לבגדד עיר הקודש. אומר, חן וגן בגדד עיר הקודש, שמעשים בכל יום, שמבשלים הלב אחר מליחה בגדרה, אפילו עם שאר בשר. אצל ההלכה, אנחנו הספרדים לא מחמירים. מה? רק לבות של עוף. אנחנו הספרדים לא מחמירים בחומרה הזאת של הרמ"א, שכל הלבבות, מה צריך לעשות? רק לצטות אותם. אלא אנחנו יכולים לקחת את הלבבות, לחתוך אותם שתי וערב, למלוח אותם, ואחרי שמולחים אותם, מבשלים אותם. מישהו אמר לי בהערה מוסגרת, שבדרך כלל היום את הלבבות רק באמת צולים אותם, עושים אותם על האש. אף אחד היום כמעט לא מבשל. אבל זה הנידון. עכשיו, בעזר השם יתברך, נלמד על המקור. האם סתם עצם אכילת הלבבות, עצם אכילת המוח, עצם אכילת הכבד, היא מותרת או אסורה? לא מבחינת ההכשר למדנו את זה. עכשיו מבחינת האריזה, או מבחינת הגמרא בכריתות, שחמישה דברים מביאים לידי שכחה. הגמרא במסכת הוראיות, הגמרא במסכת הוראיות, דף י"ג עמוד ב'. הגמרא אומרת ככה, חמישה דברים שאדם אוכל אותם, גורם לו לידי שכחה.
כך אומרת הגמרא. אחד, אומרת הגמרא, האוכל דבר ממה שנשאר, ממה שאכל עכבר, או ממה שאכל חתול. כך אומרת הגמרא. אם היה חתול או עכבר, אכלו מהמאכל, אומרת הגמרא, מה זה מביא את האדם? מביא את האדם לידי שכחה. אם ישאלו אותי הציבור היקר, איפה יש מאכל שעכבר או חתול אכלו ממנו? איפה? לחם, אתה תזרוק את זה, מכילה. אתה תראה שהעכבר אכל מהלחם, אף אחד מאיתנו לא יאכל את הלחם, נכון? איפה זה מצוי? זה מצוי, היה מעשה כזה, בפסגת זאב מזרח, בשבת. היה שבת חתן. עכשיו, היה צ'ונט. הביאו צ'ונט. באולם, בבית הכנסת, הביאו צ'ונט. בליל שבת, שכחו קצת הרבה לסגור את המכסה של הצ'ונט, בא חתול, ואכל קצת מהצ'ונט הזה. באו בבוקר, וואי, החתול אכל מהצ'ונט. מה? ראו את החתול בורח. ראו חתול בורח. עכשיו, מוריי ורבותיי, מותר לאכול מהאוכל הזה או לא? הגמרא אומרת, מי שאוכל דבר ממה שאכל חתול, הרי זה גורם לשכחה. כן? הרי זה גורם לשכחה. טוב. כל המאכל נאסר? או לא כל המאכל נאסר? בואו, הוא הדין גם עכבר, אבל בואו נלמד רגע, מוריי ורבותיי, רק שנייה אחת, מדוע דווקא חתול? מה הסיבה? מה הסיבה בחתול? אז המהר"ל על הגמרא הזאת, המהר"ל מסביר, מה העניין דווקא רק בחתול? המהר"ל מסביר ככה, המהר"ל אומר, החתול הוא אינו בעל נפש. למה אין בעל נפש? אין לו מה לעשות בחיים. יש לו רק דבר אחד, לראות את העכבר ולהציק לו. לטרוף אותו. מה עשה העכבר? אבל מה עשה העכבר לחתול? יפה, מה עשה העכבר לחתול? שום דבר. סתם, רק מציק. אומר המהר"ל, אינו בעל נפש. מה זה אינו בעל נפש? הוא אין לו מידות, אין לו יראה, אין לו כלום. זה סתם, רק להציק. רק להציק. אין לו עניין לעשות שום דבר, רק להציק. כלומר, מי שלומד תורה, כך כותב המהר"ל, הוא לא מציק. הוא לא יכול להציק לבן אדם. אם הוא מציק לבן אדם, אומר המהר"ל, הוא בר מינן, הוא כמו חתול, צריך לבדוק את התורה שלו. לא ייתכן שאדם ילמד תורה ויציק לבן אדם. אז יותר ממידות. הוא לא יכול להציק לבן אדם, כך כותב המהר"ל. לכן, מי שאוכל את האוכל שאכל החתול, אומרת הגמרא, זה גורם לשכחה. למה זה גורם לשכחה? אותו דבר, אומר המהר"ל בדיוק אותו דבר, גם העכבר הוא, אין לו כלום, אין לו שום דבר, הוא רק מציק. מפני שהעכבר משכח מפני טבעו הרע. או סתם, מה העכבר עושה? הוא רק רע. גם החתול זה רק רע. לכן זה משכח את הלימוד, כי הלימוד מה הוא? זה טוב. הלימוד זה טוב. לכן כותב המהר"ל, מי שאוכל, זה היה מעשה, היה נפקא מינה, עוד נפקא מינה לדינה, בזמן החזון איש. החזון איש הביאו קמח, ועכשיו הקמח הזה רצו לאפות בו את המצות לערב פסח. בא עכבר, אכל מהקמח הזה. האם הקמח הזה מותר לאפיית מצות? הרי בגמרא כתוב שמי שאוכל מה שאכל עכבר, מה זה גורם? גורם לשכחה, נכון? אז אמר החזון איש, תוציאו את מה שאכל, והשאר יהיה מותר. את האמת זה מחלוקת. מחלוקת לא באחרונים, מעיקר הדין זה מותר. השאלה, מה הדין עם מה שאכל כלב? כלב בא לקרק את הבשר. האם זה גם גורם לשכחה או לא גורם לשכחה? יש ספר שקוראים לו חופות אליהו. הוא כותב שהוא הדין כלב, זה אותו דבר, גם גורם לשכחה. אבל מרן זכר צדיק לברכה, כל רז לא אניסנה. התשובות של הרב הביע אומר, אין, הרב שם את כל התורה, מקיף אותה, משהו פלא פלאות. הרב ביורי דעה, בחלק ב', ביורי דעה, בסימן ח', הרב כותב שכלב זה לא נאמר. מדוע? כל מה שאמרה הגמרא על מה זה דווקא רק על חתול ועכבר. להוסיף עוד דברים, אומר הרב, זה לא נאמר. לכן, כמו שהש"ס לא נקט את זה. לכן, כשאכל כלב, אכל חתול, מה זה גורם? גורם לשכחה. הגמרא אומרת, מה? עכשיו, בסדר, זה החשוב. רגע, מכילה, מה השאלה של כבודו? מה עם מה? לא, חתכו, כי אגיד לכבודו, היה שבת חתן. מה הביאו לציבור עכשיו לאכול? שום דבר. אז הוציאו מלמעלה, והשאר יהיה מותר.
לא שומע, מה? לא אסור אותו שתי ערב, ומתי אסור שתי וערב? אחר כך, אחרי הבישול. אחרי הבישול יעשו שתי וערב. למה? כדי להזכיר לו שפעם הבאה יזכור לעשות שתי וערב. הלאה, עכשיו אומרת הגמרא, האוכל לב של בהמה. אדם שאוכל לב של בהמה, אומרת הגמרא, זה גורם לשכחה. כך אומרת הגמרא. מה התשבץ? רב לוקה, מה התשבץ? זה אחד מהראשונים. רבו של המהר"ם מרוטנבורג. אני אקרא את לשונו של התשבץ מימי המילה. כותב התשבץ, ואינו אוכל לב עוף, ואינו אוכל לב עוף. אף על פי שהספר אינו מזכיר כי אם לב בהמה שקשה לשכחה, מכל מקום כמו כן מונע נע מלב עוף. אומר התשבץ, רבו של המהר"ם מרוטנבורג, שלא אוכל לא רק לב של בהמה, אלא גם לב של עוף. אי בגמרא כתוב רק לב של בהמה. אומר התשבץ, לב של בהמה ולב של עוף, מה זה גורם? גורם לשכחה. לכן כותב התשבץ, בגמרא כתוב לב של בהמה לא יאכל, הוא הדין גם לב של עוף. כל האחרונים, מוריי ורבותיי, העתיקו את התשבץ הזה הלכה למעשה. תראו, מגן אברהם, באור החיים, בסימן ק"ע, סעיף קטן י"ט, המגן אברהם כותב מפורש. מה המגן אברהם כותב? רבנו, מה המגן אברהם כותב? המגן אברהם כותב, בעניין דברים שוקחים את הלב, או הם משכחים את האדם, אומר המגן אברהם, אבל האוכלים לב, איך צריך מאוד שלא לאכול לב בהמה חייב העוף. למה? זה גורם לשכחה. אז בגמרא כתוב שאכילת לב, מה היא עושה? היא גורמת לשכחה. יש שולחן ערוך, האריזל. יש שולחן ערוך, רבי יוסף קארו, יש שולחן ערוך, האריזל. הוא כותב דברים יותר נוראים על מי שאוכל לב בהמה ולב עוף. נקרא את לשונו של האריזל מילה במילה. על מי שאוכל לב בהמה ולב עוף, בין פעם ב, בין בתמידות. לב של עוף, כותב האריזל, לא יהיה בבית. למה? תראו את לשונו. אומר האריזל, כותב ככה, צריך לפרוס, זה חידוש, תמיד ידענו יש שולחן ערוך, אור החיים, של רבי יוסף קארו. עכשיו הרב לוקה, יש שולחן ערוך, האריזל, הלכות. ותראו מה הוא כותב ביורה דעה, בסעיף ט'. צריך לפרוש עצמו מבשר ויין כל ימי השבוע, כדי שלא יבוא לידי חטא, אפילו בשוגג. גם צריך לשמור שלא לאכול לב בהמה חייב העוף. למה? מפני שרוח בהמה שורה בהם, ואם האדם אוכל אותו, מתדבק בו אותו הרוח הבהמה, וגורם לו טיפשות ושכחה. ולפעמים יתגלגל איזה רוח באותו בהמה או חייב העוף, וידבק בו, כי משכן הרוח הוא בלב. כך כותב האריזל, אומר האריזל שאוכל, או לא, בזה לא תיקון, זה אין תיקון, חזק, זה אין תיקון. אומר האריזל שאדם אוכל לב, בן של בהמה, בן של חיה, כן? לפעמים יש רוח באותו בהמה, חיה ועוף, ונדבק במי שאוכל. אפילו על ידי ברכה הוא לא יכול לתקן את מה שנדבק באותו לב. לכן כותב האריזה, לא יאכל את הלבבות הללו בכלל. בין אם יעשה אותם בצליעה, בין אם יעשה אותם בבישול, שתי וערב, לא יאכל את הלבבות. זה הוא כותב בשולחן ערוך האריזה. עכשיו, בשאר המצוות, האריזה כותב עוד יותר. סוף פרשת וילך. תראו מה הוא כותב. אומר, צריך, מה? על פי הקבלה, בסדר, אבל אתה לא יכול למחוק את זה, רבנו היקר. להגיד, אין, זה כולם חוששים לזה. כן, כולם, אין מי שחולק על זה, מה שאני בא לומר. אין מי שחולק על זה. בכבד נראה שיש מחלוקת, אבל בלב אין מי שחולק. אני מדבר על לב עכשיו, לא מדבר על כבד, בסדר? אותו דבר, מוח זה כמו לב. כותב שער המצוות, צריך להיזהר במאוד מאוד, רבנו היקר, כבודו שומע אותנו, הרב הצדיק, כבודו שומע, כותב רבנו האריזל, צריך להיזהר מאוד מאוד, שלא לאכול שום לב בהמה חייב העוף, כי שם תכלית שורש התקשרות נפש הבהמית, ואם יאכלהו האדם, מתקשרת בו הנפש הבהמית לגמרי, ויצר הרע מתקשר בו, ומטעם זה אמרו רבותינו, שהאוכל לב בהמה גורם לו שכחה וטיפשות הלב. אז הנה, אריזל כתב שתי מקומות, אריזל כתב שתי מקומות. מה? עוד רגע אני אגיד, עכשיו נדבר על לב, רבנו יקר, לאט לאט, בסדר? אומר רבנו אריזל בשתי מקומות, שאדם שאוכל לבבות, בר מינן למה הוא מגיע? יפה ללב כותב עוד יותר. יפה ללב כותב זה רבי דוד פלאג'י, בנו של רב חיים פלאג'י.
הוא כותב שמי שאוכל לבבות יוליד אכזריות ומטמטם הלב. תראו רבותיי, כל האחרונים מביא את זה. עוד, שולחן גבוה. מי זה שולחן גבוה? רבי יצחק פדרו. היה רבה של העיר סלוניקי. רבנו, איפה זה סלוניקי? בפרס. נכון? יפה מאוד. עכשיו, רבי יצחק פדרו, מה הוא כותב? בשולחן גבוה, מה הוא כותב? תראו מה הוא כותב. בסלוניקי מושכים ידיהם, בסלוניקי מושכים ידיהם מכל לב על פי האריזל. יצא, תראו מורי ורבותיי, כל האחרונים הביאו את כף החיים, בן איש חי, בן איש חי, שנה שנייה, פרשת החמות, רגע, הרב, שנייה, הרב, שנייה מכילה, בן איש חי, שנה שנייה, פרשת אחרי מות, סעיף י' א', גם הוא כותב, הלב קוראו, אך נהגו שלא לאכול לב, בן בהמה, בן של חיה, מפני טמטם את ליבו של האדם, לפי דברי רבנו האריזל. תראו, רבותיי, כל האחרונים הביאו את ההלכה הזאת. אין מי שחולק בזה. לכן, אז יבחי צדק, רבו של הבן איש חי, רבי עבדאללה סומך. חניי, גם אני אומר את כל הפוסקים ואני מצטט אותם. שתראו, מורי ורבותיי, את כל עשרת הפוסקים. רבי עבדאללה סומך, אז יבחי צדק, רבו של הבן איש חי. רבו של... החמי זה אני לא יודע, זה חידוש מכילה. זה חמי לא יודע, סליחה. הוא כותב, הוא מנגנו פה בבגדד, כסברת בית לחם יהודה, והן אוכלים אותו רק הזכרים והנקבות. אומר שאכילת לב למי זה? זה רק אכילת לב, אכילת לב, השם ירחם, זה לא לאף אחד. אבל מי שאוכל, אבל מי שאוכל לב, כן, אני לא יודע איך להגדיר, מי שאוכל לב של בהמה, או מי שלא אוכל לב של חיה, זה רק לזכרים ולנקבות. לכן רבותיי, מי שהולך לסטקייה, כן? כתוב לו שם לבבות. הוא לא יאכל את הלב. יגיד לך, אז אשתי בערב, צליתי אותם. נכון. אבל מבחינת האריזל, שכל האחרונים הביאו אותו הלכה למעשה, אין מי שחולק עליו. אין מי שחולק על זה. לא יאכל את הלבבות הללו. למה? כי מה זה גורם? כמו שאמרנו, בר מינן גורם לכל הדברים, גורם לכל הדברים הללו. בין לב של חיה, בין לב של בהמה, בין לב של עוף. בסדר? אז זה ברור. הלבבות שאנחנו קונים בבית, למי נקנה אותם? לנשים. כמו זבחי צדק. למי נקנה אותם? לבנות. רק זבחי צדק. אבל לשאר אנחנו הגברים, אנחנו הגברים. אנחנו הגברים, נחוש לשיטת רבנו האריזל. זה דברים חמורים, הוא כותב על הדבר הזה. עכשיו נבוא על מוח. מוח. מכילה מכתר, אחרי זה כבודו. אבל הרב היה לו שאלה לפני זה, בכבוד הרב. כבודו, כן, רק בקול. זה לא שאלה, רציתי רק להוסיף על מה שכבודו אומר. כן. אה, יפה. מה? כן, יפה. זה, אז פה, זה, יפה. עכשיו, מה כבודו? שם ישמר לך, הרב, יש לך כוח. שמהיר לך. כן. כמה שכתוב. על עוף ובהמה. זה מה שכתוב, לא כתוב חיה. לא, מסתבר שזה אותו דבר. רק לא נראה לי שיש לב של חיה. אם לא הזכירו, מסתבר שאין. מסתבר שאין. כבודו אומר נפלא. אני ציטטתי את הלשונות מילה במילה. כן? הרב, מה יש לשאלה לכבודו? בכבוד. כבודו רצה לשאול שאלה. כן. לא? לא, כבודו אמר. בסדר. הרב, לא, מחביאה, שמחה רבה, אני רק אסיים את ההלכה והשאלות, כך זה יותר... הרב בלוקה, היה לך שאלה. לא, הרב, היה לך שאלה, הרב. אם אוכלים, רק הנשים והבנות אוכלו. לא, אין בעיה, אם הלב שתומן את זה, אין שום בעיה. למה? בסדר, אבל... למד... בשיח, חזק ואמץ. אז הסברנו. אז הסברנו, רבנו היקר, הסברנו שבכל הלבבות, מעיקר הדין, שתי וערב, עושה להם צליה, מעיקר הדין זה מותר, רק אמרנו, לפי האריזה לא אוכלים את זה. בסדר? אז זה ברור. כן? מבחינת מה? טעמי בריאות. טעמי בריאות? לא. לפי האריזה לא כתוב טעמי בריאות.
עכשיו, מורה ורבותיי, נמשיך הלאה. מה דין מוח? מוח. אני שמעתי בשיעורים, בפסגת זאב, שדיברנו על זה, אמרו לנו כמה צדיקים, שהרבה מאחינו המרוקאים רגילים לאכול מוח. רגע, כן? מה, מה? לא ראש, מוח, מוח. את המוח של הבהמה. מוח של הבהמה. כן, המוח של הבהמה. בפרט בערי הפריפריה. כן, בפרט בערי הפריפריה. יש יותר לך שם לכל שמחה, ושם יביאו לך מוח. השאלה האם המוח, מה נאמר עליו או לא נאמר עליו. כותב ספר מסגרת השולחן, כן? כך הוא כותב גם. הוא אומר, ספר מסגרת השולחן, בגמרא כתוב, האוכל לב של בהמה משכח תלמודו. התשבה צבי גם כן לב של עוף. והמקובלים כתבו שאין לאכול מלך ראשי תיבות, מוח לב כבד ונכון להיזהר בדבר. אז הנה רואים שגם מוח זה אותו, גם זה אותו עיקרון. למה? למה מוח אותו עיקרון? על פי מה שרבנו אריזל אמר, שבר מינן מטמטם, ויש בו רוח, והרוח מה היא עושה? היא נדבקת באדם. אז לכן ממנה, כמו שלמדנו עכשיו, כמו לב לא אוכלים, הוא עדין גם את המוח הזה. מי אוכל את המוח? כמו שכתב רבי זבחי צדק, נשים, אבל אנחנו הגברים לא נאכל את הדברים הללו. מעדין כבד. הרי המסגרת השולחן הביא בשם רבנו אריזל, שגם כבד לא יאכלו אותו. אז השאלה היום בזמננו, האם ראוי לאכול כבד או לא ראוי לאכול כבד? גם בזה מצאנו מחלוקת גדולה באחרונים. מצאת, אני אצטט את האור לציון. האור לציון בחלק ד' ביורה דעה, בפרק למד ז', סעיף למד א'. האור לציון כותב מפורש, אדם בריא ראוי לו להימנע מאכילת כבד, בעיקר כשמרבה מאכילתו, משום שגורם לשכחה, אלא אם כן הוא חולה הצריך לכך. מה המקור של, מה המקור של האור לציון? כמו שלמדנו, האריזל, שהאריזל כתב שיש תימנע מאכילת, יש תימנע מאכילת כבד. גם הבן איש חי, שדיברנו, הזכרנו אותו, הבן איש חי בשנה שנייה, פרשת החיימות, סעיף י' א', הבן איש חי כותב מפורש, וראוי שהזכרים יזהרו ביותר שלא לאוכלם, את מה? את המלך, מוח, לב, כבד. אומר, וכן העוברות מניקות, גם יהיו נזרים, לבי יוכלו, לבלי יוכלו שלושה נזכרים הללו. למה? לפי רבנו אריזל. תראו רבותיי, כל האחרונים נקטו, הוא הדין גם לכבד. ראיתי שוט יסכיל עבדי. כן, הוא מחמיר גם שם בנות. אבל ראיתי שוט יסכיל עבדי. שוט, מי זה יסכיל עבדי? יסכיל עבדי זה רבי עובדיה הדיה. היה גאון עולם. זה כיף ללמוד את הספר שלו. היה בית הכנסת אחד, שהיה שוט יסכיל עבדי מונח שם. באתי לגבי. אמרתי לו, תגידי, אפשר לקחת את הספרים הללו? אמר, בטח תיקח, אין לנו מה לעשות עם זה. אם היה שגבי היה בו שכל, היה צריך להגיד לי, כל חלק תן לי על זה מיליון שקל. למה? אי אפשר להשיג את החלקים הללו בכלל. זה ספרים שרבי עובדיה הדיה מלאים תורה. אחרי זה אתה רואה את רבי עובדיה הדיה, אתה רואה ביה עומר, אתה רואה מה זה גאונות. אתה נהנה, זה גן עדן בעולם הזה, ללמוד את הספרים של הרב, וגם רבי עובדיה הדיה, גאונים. עסקין עבדי זה גאונות עולם. הוא נשאל בחלק ח' ביורה דעה בסימן ת' סעיף קטן ו'. הוא נשאל לגבי אכילת הכבד. הוא אומר, אז מה, אדם יותר לא יאכל כבד בגלל שרבנו אריזל אמר לא לאכול כבד? איך יהיה? אז הוא שואל עוד יותר, איך מוכרים בחנויות כבד היום? אה? איך מוכרים בחנויות כבד? עוד, יש ממרח כבד. אני אוסיף עוד על השאלה שלו. בזמן רבי יודע, אני לא יודע אם זה היה. היום בזמן יש ממרח כבד. ממרח כבד מכבד עצמו. לוקחים כבד, יש כאלה, עושים אותו מקישואים. אבל ממרח כבד מהכבד עצמו. נו, שואל רבי עובדיה הדיה, איך אוכלים את הממרח כבד הזה? כן? מה, לפי רבנו אריזל, זמן זה נקרא, זה יבוא לידי שכחה. מעולם לא שמענו, נסגור את כל האטליזים, נלך פה לאטליז ששם היא. נגיד לו, איך אתה מוכר כבד? אז זה גורם לשכחה, לפי רבנו אריזל זה נורא. איך יעשה? אומר יסכיל עבדי באמת נכון, לא יאכל כבד. למי שחלש, כן יאכל. אך מה יעשה עם הבעיה של שכחה? אומר יסכיל עבדי, מה יעשה עם הבעיה של שכחה? אומר, הגמרא שמע בקריטות, בדף י' ג', הגמרא מביאה כמה דברים שמועילים לזיכרון. מה, אוריות, סליחה, אוריות, מכילה. אוריות ג' מכילה. הגמרא מביאה חמישה דברים מכילה, כמה דברים שמועילים לזיכרון. אחד מהם אומרת הגמרא, רגיל בשמן זית. כן? מי שרגיל בשמן זית, מה זה עושה? זה מועיל לזיכרון. אומר יסכיל עבדי, אם האדם נצרך לאכול כבד, יאכל את זה גם הרבה שמן זית.
למה? שהשמן זית, מה עושה? יאזן לו את הזיכרון, וייצא ממה שהגמרא אמרה. כך קודם, נקרא את לשונו מילה במילה. ואשר לשאלת אם להכיל לקטנים כבד של עוף, להבריא את גופם, או גם למבוגרים החלשים, נראה לי עניות דעתי, שזה שאמרו שמשכח או מגביר נפש הבהמית, הוא דווקא באוכל הרבה מהם, דהיינו שמלא כרוסו מהם, שאת נותן משכן בגופו של הבהמה, והתחברו עם הנפש הבהמית של האדם שיצר הרע. זאת אומרת, אומר השכיל עבדי, סתם אדם רגיל, שרגיל באכילת כבד, לא יעשה את זה. למה? על לחשוש לשיטת רבנו האריזל, שמתחבר בו נפש הבהמה. חבר נפש הבהמה. אלא, אבל אם אוכל הבראת גופו, וכנגד זה אוכל דברים המועילים לסחירה בכמות ביותר, הרי הכוונה טובה והמחשבה הטובה מתגברים ומבטלים אותם במיעוטם, מבחינת אחרי רבים להטות. אז אומר רבנו האריזל, מי שחלש, כן? מי לא, מי חלש? מי שעוסק בתורה. מי שעוסק בתורה הוא חלש, נכון? תורה מה היא עושה? מתש את כוחו של אדם. הוא רוצה להיות חזק. הוא רוצה לבוא לשיעור תורה מסכן, נהיה חלש, נכון? אוכל כבד, אוכל כבד. יאכל עם זה, אומר השכיל עבדי, יאכל שמן זית. ואז, אז לא הייתה בעיה שמשכחים. אבל יצא, תראו מורי ורבותיי, כל הפוסקים הביאו את האריזה לזה הלכה למעשה. אין מי שחולק. במה? במלך. מוח, לב, כבד. והביע אומר, הרב, בחלק ח', בחלק ב', בהורי דעה, בסימן ח'. הרב בפסקה אחת הביא את הכבד. הוא אומר, אבל לא ראינו הרבה שמחמירים בדבר. כך כותב הרב. לא ראינו הרבה שמחמירים בדבר. צריך להסביר בדעת הרב. שהרב גם יודע שבאמת מעיקר הדין אדם בריא, גם משתדל את הכבד הזה, אלא אם כן הוא חלש, ומה הוא צריך? צריך להרפות את גופו. אבל סתם, כל שבוע, פעם בשבוע, בארוחת צהריים, ישים כבד האדם, משתדל לא לעשות את זה. בסדר? יכול, הוא הדין בלבבות, הוא הדין במוח. יחוש לשיטת רבנו האריזל שכתב הזה דברים נוראים. אבל זה לא חסידות. מה זה? זה הלכה. אבל יש פה קושייה יותר עמוקה. וציפיתי שהציבור ישאל אותי את זה. כל השאר אין בעיה. אין בעיה. אבל יש פה קושייה יותר עמוקה. מה הקושייה יותר עמוקה? מה, מה? טוב, לא יודעים, מכילה מכל. עכשיו כבודו למד. נו, מה לעשות? כבודו למד. נכון? כבודו למד. אני אתוודא, אני אגיד את האמת. רבנו יקר, גם אני לדעתי את ההלכה הזאת לפני שבועיים. לא הייתי, לא ראיתי, זה כל כך חמור הדבר הזה. כל המועד סוכות, עשינו על האש, היה לבבות. עכשיו אני יודע, יותר לא לעשות את זה. כן, הסברתי, רבנו היקר, ציטטתי את כל הפוסקים, זה לכול לאלמה. הלב, מכילה מכבוד תורתך. הלב ועל מוח לכול לאלמה. על כבד ראינו שמי שקשה לו וזה שיוכל את הדבר הזה. אבל לב לא ראינו מי שחולק על זה. בפרט בלבבות. בסדר? עכשיו, מורי ורבותיי היקרים, היה פה שאלה יותר עמוקה. באמת שאלה יותר עמוקה שבאמת צריך לדון עליה. תראו מה זה היופי התורה של הרב ביבי אומר. זה ממש מפליא. עכשיו, כן, אבל השאלה היא אחרת. מי שאוכל, כתוב מי שאוכל לב, מי שאוכל לב של בהמה או לב של חיה, הגמרא אומרת גורם לשכחה. ואם זה גורם לשכחה, אז מה? עשה איסור? מי שעושה דבר שגורם לשכחה, עשה איסור? דוגמה, הגמרא שמה אומרת, רגע, מחילה. הגמרא שמה אומרת שאדם, רגע, הרב ציון, הרב החתן, הרב דגן, מחילה, שנייה אחת, הרב החתן והצדיק, שם ישמור אותך. שנייה. הגמרא שמה אומרת, עוד מה גורם לשכחה? מי שאין לו קרית. כן? אדם הלך לחמותו בשבת. לא הביאו לו קרית. לקח את הבגדי שבת שלו, שם מתחת לראשותיו וישן. אומרת הגמרא, למה זה גורם? שכחה. את מי הוא ישכח? הרבלוקה, את מי הוא ישכח? בצרו. ישכח את חמתו. ישכח והוא נמצא בשבת. בסדר? אבל זה גורם לשכחה. כך כתוב הגמרא. נו, ומי שעושה דבר שגורם לשכחה. עבר איסור? עבר איסור? מה, אדם עשה גורם לשכחה, אז זה עבר איסור? כן. איזה, כן? הוא נדם אותו, הוא זכרתם, זכור, רק נשכח. כן, אבל הפסוקים אחרים. יפה, הרב דגן, אמרת נפלא, אמרת נפלא, אבל לא מהפסוקים האלה, מהפסוקים האחרים. יפה, אמרת נפלא. יש משנה באבות. המשנה באבות, פרק ג', משנה ח'. או מי שאכל ממאכל, שאכל ממנו חתול. נכון? מה אמרנו? מה זה גורם? גורם לשכחה. כן? גורם לשכחה. טוב, נו, אז מה? אדם עשה גורם לשכחה. איזה איסור הוא עבר?
הוא שכח. איזה איסור אהבה. מה, מכילה מקוטרם, בואו נעמיק בזה עוד יותר. אדם שכח, אדם זוכר כל הלכות שבת שלמד? ודאי ש... אז מה, הוא עובר איסור? עובר איסור? מה זה גורם משכחה? הרב דגן, אני אוסיף על כבודו. יש משנה באבות. המשנה באבות, פרק ג', משנה ח'. משנה אומרת ככה. רבי דוסטאי ברבי ענאי, משום רבי מאיר אומר, כל השוכח דבר אחד ממשנתו, מעלה עליו הכתוב כאילו מתחייב בנפשו. שנאמר, רגישה אמר לך או שמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך. לך הורה, מהמשנה הזאת היא משנה, כן, אסור לבוא לידי שכחה. למה? כל מי שמשכח דבר אחד מתלמודו, מר מינן, הרי זה מה נאמר עליו? הרי זה מתחייב בנפשו. אז לפי זה יוצא, אם אני אוכל לב, אני עובר איסור. למה? אישה אמר לך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך. נכון? ככה יוצא לך הורה. אומר הרב ויביע עומר, זה לא מדויק. למה? לפי המשנה הזאת, מה תגיד? כל מי ששכח, כבודו זוכר מה למדת השבוע שעבר בשיעור שהיית ביום שלישי, הרב בלוקה? הרי, אז מה? אומר הרב, מתי זה נאמר שכחה? מתי נאמר איסור שכחה? שיש לו זמן, תראו את הלשון שלו. הכוונה היא כזאת, שיושב ומסירה מליבו. מה זה יושב ומסירה מליבו? אין לו מה לעשות, אין לו מה לעשות. ועכשיו יש סתם, מתבטל, סתם מבטל זמנו לריק, בלי טעם, בלי ריח, מבטל זמנו לריק. זה נקרא שמה הוא? הוא גורם לשכחה. אז זה נאמר גורם לשכחה. דוגמה, יש לו זמן פנוי, הוא בא לבורוכוב, הוא בא ליזדים, הוא בא למוסיוב, קובע עיתים לתורה, זה ודאי. מסכן, יש לו זמן פנוי, מה הוא עושה? מוציא את הזה שלו, רואה מונדיאל. מי ניצח? מי הפסיד? גהנה גהנם, מה יעזור לו? לא יעזור לו שום דבר. מה ייתן לו? מה יוסיף לו? אז זה נקרא, אומר הרב, זה נקרא שיושב בידיים ומשכח תלמודו. על זה המשנה אמרה, הרי זה מתחייב בנפשו. אבל מי שאכל לב, מי שאכל לב, כן? נכון זה גורם לשכחה, זה אסור. אבל הוא עבר איסור? הוא לא עבר איסור. למה? כי הוא לא יושב בידיים, הוא לא יושב בידיים ומשכח תלמודו. לכן, מה למדנו? שאדם אוכל לבבות, זה גם על פי האריזל, זה דבר נורא, נכון? זה דבר חמור. וגם, על פי הגמרא, מה זה נקרא? זה משכח תלמודו. אבל מי שאכל לב ומשכח תלמודו, זה אסור לעשות. אבל איסור של אישה מלאכה או שמור נפשך, הוא לא עבר. הוא לא עבר בנושא הזה. לכן למדנו מורי ורבותי השנייה רגע. לכן למדנו מורי ורבותי העיקרים. שאדם נמצא באירוע, רגע מחילה, אדם נמצא באירוע. מה? חמישה. עכשיו אני אגיד שנייה. עכשיו מה מפה למדנו? למדנו מפה דבר אחד. שנייה הרב, רק אני אסיים. הרב, אני אסיים ואז שאלות. הרב, עוד פעם אני אומר. הרב הצדיק. הרב הצדיק. אני אסיים ואז הלכות. שאלות, בסדר? מכילה. כי כל הזאת שאלה, אף אחד לא יבין את ההלכות. בסדר? אני פעם אחרונה אגיד את זה, וזה. תבחה לי, אהובי יקר. למה? זה מה הסדר הטוב לכולנו. בסדר? למה הסדר הטוב לכולנו. יצא מפה, מוריי ורבותיי היקרים. מה יוצא לנו מפה? שאכילת... אוי, הצדיק הגדול. יצא מפה למדנו, שאכילת לבבות, בימי החול, ואין בשבת, אנחנו הגברים, לא נאכל, הוא עדין, מוח, גם כבד. מי אוכל את זה? רק אדם שחלש, אבל אדם ביום, פעם בשבוע, כדי שיוכל כבד, האדם משתדל לא לעשות את הדברים הללו בכלל. אם מכשיר את הלבבות, איך שדיברנו, עושה אותם שתי בערב ומולח, ואז מבשל, או צולה אותם. בנדר, משבוע הבא, אנחנו מתחילים ללכות תולעים. זה הלכות מאוד קשות ומורכבות. מה הדין? קמח מתולה. כל הדברים הללו זה הלכות יורד על הסדר. הלכות מאוד מאוד מורכבות. עכשיו השאלה של כבודו. רגע, מכינה. אלף כבודו. חבוד הרב. לא, לא לאכול דם, לא לשתות דם, זה משהו אחר. הדם הכוונה היא... לא, מכילה, הווה יקר. צדיק, הרב היקר. אסור לשתות דם, זה משהו אחר. עצם, איך נצא מהדם עצמו, אסור לאדם. מחילה מכבוד תורתו, זה לא קשור בכלל. לא קרב זה לזה, לא קרב. מחילה מכן. בסדר? לא קרב. עכשיו, הרב הצדיק שואל, מהם החמישה דברים שמביאים את האדם לידי שכחה, נכון? אז הגמרא אומרת, א', האוכל דבר ממה שאכל עכבר, מה שאכל חתול, ב', האוכל לב של בהמה, ג', הגמרא אומרת, הרגיל באכילת זיתים, דיינו בלי שמן זית, זה גורם לשכחה, ד',
השוטה מים שעורר רחיצה, זה לא מצוי אצלנו, כי בזמנם היו לוקחים את המשקאות. הרב היקר, הרב הצדיק, אתה איתי? מדברים, זה מפריע לי, בסדר? היו לוקחים את המים ששוטפים והיו שוטים, אז זה אומרת הגמרא, היום בזמנם זה לא מצוי. אומרת הגמרא, מה מצוי? או הרוחץ רגליו זו על גבי זו, או המניח כליו תחת מרשותיו בשוכבו לנוח. פירושו של דבר, שהצדיק הזה אין לו קרית, מה הוא עושה? הוא שם את הבגדים שלו וישם במקום קרית. אומרת הגמרא, זה גורם לשכחה. אמרו לי, איפה זה מצוי? השם מברך אותם, השם ישמור אותם, את החיילים והצדיקים שנמצאים בצבא, לפעמים במשמרת שלהם, השם ישמור אותם, לוקחים את המדים, שמים תחת הראש, ואז הם ישנים. אז כתוב הגמרא שמה זה עושה? מה זה עושה? זה גורם לשכחה, כל הדברים הללו. ועוד פעם נחזור, גורם לשכחה, שהאדם עושה דבר שגורם לשכחה, הוא עובר איסור? לא, איסור הוא לא עובר. מתי יש איסור שגורם לשכחה? דווקא שיש לו זמן בטל, במקום לחזור על תלמודו, הוא יושב בידיים ומשכח תלמודו, אז הרי הוא גורם לשכחה. שם מזכר אותנו, בעזר השם יתברך, שנזכה להיות... שנזכר לנו, בכבוד, שאלה אחרונה, נו. לא כתוב, זה גמרא אחרת, גמרא בגיטין. גמרא בגיטין זה משהו אחר. אבל זה עוד עיקרון, יש הרבה דברים שגורמים לשכחה, מכילה. אבל גם הכף החיים מביא, ללבוש את הבגדים ביחד, להוציא את הבגדים ביחד, גורמים לשכחה. יש כמה דברים. לא, רק הבגדים שלבש. כן, לא, ודאי שלא. רק הבגדים שלבש, שם אותם תחת שלב, והיא גורם לשכחה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. נגיד קדיש, רבי חנן בן עקשיא אומר, צא הקדוש ברוך הוא, זכור ישראל, פיקח ובטח שנאמר, נחפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. יתגדל, יתגדל, שמי רבי.